שלום וברכה לכולם. אנחנו בתקופה מאתגרת, הן מבחינת המגפה, הן מבחינת בחירות, אבל כבר רואים את האור בקצה המנהרה. בעזרת השם בקרוב נוכל כולנו לחזור לכאן, לבית כנסת אוהל ארי, לקהילה הנפלאה שלנו, לראות את כולנו פנים אל פנים, ממש ממש מתגעגע לכולכם, ומקווה מאוד מאוד בקרוב לראות את כולם. בפרשתנו, פרשת השבוע, אנחנו נקרא את פרשת בשלח. במרכזה מדובר על קריאת ים סוף, הנס הגדול והעצום שהשם עושה לטובת עם ישראל, מציל אותם מהמצרים ומטביע את המצרים בים. לאחר הנס העצום הזה פורצת ממעמקי ליבם השירה הגדולה, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם. שירה שנאמרת יום יום על ידינו כל הדורות. השירה הזו היא לא רק שירת הודיה, לא רק להודות על הניסים העצומים שהיו, אלא גם לכוון אותנו קדימה. חזון, מה המטרה של כל זה? לשם מה יצאנו ממצרים? לשם מה השם הציל אותנו בים סוף? לשם מה הליכה במדבר? הכל בשביל הפסוק האחרון בשירה. תביאימו ותתעימו בהנחלתך, מכון לשבטך פעלת השם, מקדש השם כוננו ידיך. והנה, צריך לשאול, על מי מוטל התפקיד הזה של לבנות את בית המקדש, שהוא הפסגה, הוא השאיפה הסופית של כל המהלך הגדול הזה? לכאורה מהפסוק משמע שהשם יבנה את המקדש, הוא ייפול מן השמיים, מקדש השם כוננו ידיך. וכך אכן סוברים רש"י ותוספות במסכת ראש השנה ובמסכת סוכה, שהמקדש ירד מן השמיים. אבל לכאורה אנחנו רואים אחרת בהיסטוריה שלנו. דוד ושלמה, בוני המקדש הראשון, וכך גם זרובבל בן שאלתיאל, יהושע כהן גדול, עזרא, נחמיה, אנשים בונים את בית המקדש הראשון והשני. לא חיכו שהמקדש ירד מן השמיים. הגמרא במסכת כתובות, דף ה עמוד א', מנגידה בין שני פסוקים, האחד בבריאת העולם, והשני הפסוק שלנו במניין המקדש. בבריאת העולם נאמר, אף ידי יסד הארץ. הקדוש ברוך הוא לבד, בעצמו, ברא את העולם. ידי, יד אחת, רק הוא. אבל לגבי המקדש, מקדש השם כוננו ידיך. שני ידיים, בשתי ידיים הוא בנה, הוא יבנה את בית המקדש. אומרת הגמרא, מה הכוונה? אילו מעשיהם של צדיקים. אפשר להסביר שהכוונה היא ידיך, יד אחת של השם ויד אחת שלנו. הצדיקים זה אותם אלה שמעוניינים להיטיב עם החברה ולעשות אותנו לאנשים טובים יותר. אנשים שאוהבים ומכבדים האחד את השני. אנשים שעושים חסדים. אנשים ששומרים תורה ומצוות ואוהבים את השם. מתפללים בכוונה ולומדים תורה. אלה אותם צדיקים שעליהם מדובר שבונים את בית המקדש. זה לאו דווקא פיזית, אם כי זה גם פיזית. אבל זה כל ההכנה, כל המהלך, כל התהליך, כל המסע הגדול הזה, בשותפות יחד עם השם יתברך, הולך ונבנה בית המקדש. כוננו ידיך, שתי ידיים. הרב נבנצל שליטה אומר דבר נפלא מאוד. יש שתי אפשרויות של הגאולה השלמה, זכור ולא זכור. אומר הרב נבנצל, אם זכור, המקדש ייבנה מלמטה, על ידינו. אם אנחנו נהיה זכאים, נהיה שותפים לקדוש ברוך הוא במניין המקדש. לא זכור, המקדש ירד מן השמיים. זו דעתם של רש"י ותוספות, זה במקרה של לא זכור. אם לא נזכה להיות שותפים, השם יצטרך להוריד את זה אלינו בלי שותפותנו. הבה נרתם כולנו להיות מאותם אלה שזכאים, של זכור, ושל מעשי הצדיקים, שיחד עם השם יתברך, אנחנו בונים חברה נפלאה, טובה, מוסרית, ערכית, תורנית, רוחנית, ובכך נבנה את בית המקדש יחד איתו יתברך במהרה בימינו אמן.